ראש השנה מאחורינו, ואוטוטו זמן סליחות וסוכות. רגע לפני שעם ישראל נוחת בהמוניו וממלא את חופי אילת, יצאנו לשאול את תושבי העיר איפה הם עושים את החג. האם יעדיפו לברוח מהעיר הפקוקה ולהתארח, או יישארו לשרת את קהל הנופשים ויאלצו לארח בני משפחה? וכמובן, ממי לדעתם עליהם לבקש סליחה ביום הכיפורים, והאם יש מי שחב אחת להם? צריך לבקש סליחה מההורים, בעיקר, תמיד צריך לבקש סליחה מההורים. ממני לא נראה לי שיש מישהו שצריך לבקש סליחה, לא נפגעתי במהלך השנה האחרונה, וחג אני עושה אצל אבא ואמא. הדבר הראשון שאני צריך לבקש סליחה זה מאשתי היקרה. דבר ראשון, מאשתי וילדה שלי, אם פגעתי, אם עשיתי משהו לא בסדר, הדבר הראשון שאני צריך לבקש סליחה זה מאשתי. הדבר השני זה מהשותף שלי. שאיתי הוא כמו אשתי, כי אנחנו נמצאים רוב הזמן ביחד, אז לבקש ממנו סליחה, ומעצב את היפה שלי, שמלווה אותי כל כך הרבה שנים, אז אם אני עשיתי איזה משהו לא בסדר, אני ממש מתנצל ומבקש סליחה, ואם מישהו פגעתי או במישהו חוץ מזה שאני מכיר, לא בסדר איתי, אז אני ממש מתנצל. חגים איפה אתה הולך לעשות? חגים? פה באילת, בעבודה. אני מבקשת סליחה, אם חטאתי, אם עוויתי, אם פשעתי, לא, דבר ראשון, מבורא עולם. מההורים שלי, אבא ואמא, מחמותי, חמי וחמותי, הילדים שלי, את החג אני עושה באילת, לבית שלי. מי בשר? מי, לצערי, זה אני. טוב, יום כיפור הבא עלינו לטובה, הוא שבת שבתון לפי התורה, זאת אומרת הוא מעל לשבת ודהיינו אנחנו צמים בשבת. לפי המסורת, המשפט שאלוהים מעמיד אותנו בראש השנה, הוא חותם ביום הכיפורים. דהיינו זאת אומרת, היום, ביום הכיפורים זה היום האחרון שאפשר לבקש סליחה, מכילה, כפרה, ולהחליט שאנחנו נלך בדרכים הנכונות שלנו. שקודם אנחנו צריכים לבקש סליחה על הבעיות שלנו, על הדברים שאנחנו עשינו, ורק אחר כך הדברים שבאים באים מאחרינו. קודם אתה צריך להיות שלם עם עצמך, ואחר כך לדאוג למשפחתך, לדאוג לעם שלך. ולא כמו הרבה אנשים שדואגים כביכול לכלל ושוכחים את עצמם. ואם המסר הזה ייקלט, זה יהיה דבר מאוד יפה וחשוב. אם פגענו במישהו, אנחנו מבקשים סליחה. אם לא פגענו, אין לנו מה לבקש סליחה. מאחלים לכל בית ישראל ולכל תושבי אילת. חג שמח, גמר חתימה טובה ובשורות טובות. איפה אתם בחגים? אנחנו בחגים רק באילת. בעבודה? לא, בחגים אנחנו בחופש. ומי מבשל? עם המשפחה. מי מבשל? מי מבשל? האמא המרוקאית. אבל אין לי אמא מרוקאית. אנחנו אוכלים אצלו כולם. חמתי המרוקאי. לא חושב שהסיורה למישהו, אבל אם כן, כל מי שנפגע ממני, אם זה במישרין, אם זה לא במישרין. אתה חושב שיש מישהו שצריך לבקש ממך סליחה? לא. יש לי אחת כזאת, אבל אני אגיד. אוקיי, ואיפה אתה עושה את החגים? אצל הילדים. אצל הילדים, ביחד עם הילדים. מה? ביחד עם הילדים? אוקיי. באילת? לא. בצפון? בתל אביב, כן. אוקיי. שתהיה שנה טובה ופוריה. וגם לך. תודה. ויהיה לך ולנו. שנה טובה לכל תושבי אילת ואורחיה. אני רוצה לבקש סליחה משבי ובשם גם קונקט מכל האנשים שפגענו בהם, אם זה בידיעה, אם זה לא בידיעה. אנחנו מבקשים סליחה שיהיה לכם שנה טובה ומבורכת. שכל מה שתאכלו לעצמכם יתגשם וזהו, אנחנו פה בקונקט עובדים שעות נוספות בשביל להספיק לכולם את המחשבים לפני החג שיהיו מרוצים, למי שלא צם שיהיה לו סרטים ליום כיפור ולמי שצם שיהיה לו צום קל, ואני מאחל לכולם שנה טובה וגמר חתימה טובה. להתראות. קוראים לי בנו ואני מגוג ומגוג הבעלים. אני מבקש סליחה ממי שבגעתי בו או עשיתי לו משהו רע. אף אחד לא צריך לבקש ממני סליחה כי זה בסדר.
אני מוכל, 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 מוכל. ואת החגים אני עושה בקריית גת, אצל ההורים שלי. אתה יודע, התבשילים של אמא זה הכי טוב. אין מה לעשות, אנחנו פולנים. אז זהו, שיהיה לכולם צום קל, ולכל תושבי אילת, תבואו לבקר, בכיף. ועד גמר חתימה טובה, שחגים שמחים. לא צריך לבקש סליחה מכל עם ישראל, אם פגעתי במישהו או משהו כזה, מהקדוש ברוך הוא, ושנזכה כל עם ישראל לעשות תשובה מלאה לפני הקדוש ברוך הוא. באילת, ברוך השם, שחג שמח וגמר חתימה טובה לכולם. אני מבקש סליחה מכל נהגי המוניות שזנחנו אותם ושלחנו אותם למוסכים אחרים, אבל אנחנו תמיד פותחים לכם פתח לבוא ולנסוע במוניות טויוטה. אנחנו, מגיע לנו סליחה מאף אחד, אף אחד לא עשה לנו רע. אנחנו בחגים פה נותנים שירות לכל האילתים וכל הצפונים שמגיעים לבקר פה. זהו, חג שמח לכל עם ישראל, חתימה טובה, בריאות ואושר לכולם. גמר חתימה טובה לכל תושבי אילת ולכל בית ישראל.